שלום. אם אתם בתחום האומנויות לחימה, בטח שמעתם על גרייסי ג'וג'יצו או ג'וג'יצו ברזילאי. בואו נברר אם זה אותו דבר או שיש ביניהם הבדלים. הגעתי לצפון, רמת השופט. אני חושב שכאן אני אמצא את הבן אדם שיסביר לנו מה ההבדל בין שני הסגנונות האלה. בואו נראה. אהלן משה. היי. איפה אנחנו? אנחנו פה ברמת השופט, טוב להריח אותך. כיף להיות כאן. הרבה שנים לא היית פה. 10 אני חושב. 10, אפילו קצת יותר. כן. רמת השופט זה הסניף המרכזי של גרייסי ומייטאי ישראל. בואו נראה את ה... בארץ. מועדון צנוע פה בצפון. אחד מהמועדונים הראשונים לפי דעתי בארץ. זהו, עושים קצת סלף דיפנס. על הבוקר, סיימנו עכשיו סשן קטן. אני רוצה שתסביר לי מה ההבדל בין ברזיליאן ג'וג'יצו וגרייסי ג'וג'יצו, כי יש מלא אנשים שלא יודעים, הם חושבים שזה אותו דבר. בגדול זה אותו דבר. גרייסי ג'וג'יצו זה השם המקורי. לימים התפתח המושג ברזיליאן ג'וג'יצו. בגלל כל מיני סיבות שלא ניכנס לזה עכשיו. אבל בגדול היום אפשר להבדיל בין גרייסי ג'וג'יצו לברזיליאן ג'וג'יצו, בכך שגרייסי ג'וג'יצו מדובר באנשים ששמרו על הדרך, נקרא לזה, על המקור, על המקור, כן, על הדרך של אליו גרייסי, של משפחת גרייסי. ג'וג'יצו כסלף דיפנס, כאומנות לחימה שמיועדת להגנה עצמית. הדגש הוא על סלף דיפנס. הדגש הוא על סלף דיפנס בעיקר. כשברזיליאן ג'וג'יצו יותר מדגיש את הצד הספורטיבי, את ההיבט הספורטיבי של התחרויות, של הטורנירים, אבל בגדול מדובר באותה שיטה. כן, נכון, זאת אותה שיטה, רק הדגש הוא שונה. במקום לעשות רק את הברינבולו וביג הפגארד, עושים רק יותר, הדגש יותר על ההגנה עצמית. הרבה בתי ספר בארץ וגם בעולם, לצערי, לא עושים סלף דיפנס. וזה חבל, כי אני מאמין שרוב האנשים שמגיעים ללמוד אומניות לחימה, אם זה ג'וג'יצו או דברים אחרים, הם מגיעים קודם כל כדי ללמוד הגנה עצמית, כדי להרגיש שיש להם את היכולת להגן על עצמם, לפתח את הביטחון העצמי, ולדעת שהם בסיטואציה של חס וחלילה עימות כזו או אחר שיכול לקרות ברחוב, יש להם את הכלים להגן על עצמם. ספורט זה דבר נהדר, אבל לא כולם יהיו אלופים, לא כולם יש להם את היכולת האתלטית להיות אלופים, ואני מאמין שסלף דיפנס זה משהו שפונה יותר לקהל הרחב, וכמו שאמרתי, חבל לי שאין מספיק בתי ספר שמשמרים את הסלף דיפנס של אליו גרייסי, של הגרייסי ג'וג'יצו. מקווה שזה ישתנה אולי בעתיד. טוב, תודה רבה. עכשיו אנחנו נראה 2-3 תרגלים. אחלה להיות פה. תודה. תודה לך.